בעל העסקים עפיף עבד, אתה חבר מרכז ליכוד הרבה שנים, ועכשיו נבחרת על ידי הרוב במגזר הדרוזי להוביל את זה לבחירה במזכירות הליכוד, מה שכהם פה מפה 6-7 שנים שלא הורגש בכלל. נו, מה, איך מגיעים לתמיכה כזאת? לאחרי מחשבה ארוכה, החלטתי להתמודד למזכירות בגלל ההרגשה הפנימית שלי את הזלזול מטעם המפלגה לגבי העדה, את ההסתכלות השרים לנו, את העניין שמדאיג אותי הכי הרבה, שאנחנו כולם מרגישים שאנחנו בכיס שלהם, ובפועל נותנים לנו שאנחנו מחליטים, אנחנו עושים, אנחנו מדברים, שורה תחתונה, אנחנו כלום. על בסיס זה החלטתי להתמודד ולאחד את השורות ונלך לכולנו לכיוון אחד, כיוון טובת העדה הדרוזית. אין לנו באף מקום נציג, אין לנו לא במצודה, לא עם ראש הממשלה, יש לנו רק אחד במשרד החינוך, והוא את האמת, הוא היחידי שאנחנו יכולים לדבר אותו. כל שר שאנחנו מבקשים ממנו למנות חבר מהחברים שלנו, הוא אומר, תשמעו, הדרוזים מבולגים, אני אלך על עפיף, יכעס חיר, אני אלך על חיר, יכעס יוסף, וזה הכל שקרים, הם משחקים ברגשות שלנו, והם משיגים את המטרות. עפיף, מה אתה מביא מה שלא הביאו אחרים? אנחנו רואים גם יש לנו סגן שר בליכוד. סגן שר זה הוא מטעם הממשלה. אנחנו מדברים עם עמך, אנחנו מדברים עם החברים המרכז. חברי המרכז הם הכוח, הם החזית שהיא הולכת ועובדת ועושה למען התנועה, והתנועה עד עכשיו לא עשתה כלום. אתה מדבר לא עשתה כלום, אתם רוצים להיות גם מעורבים עם ראשי רשויות, למשל, אני נכנס לירקה, ג'וליס, דליה, אוספיה, לא משנה, אנחנו רואים את ה... גם אין תכנון ובנייה, חינוך לא הכי, אז מה קרה? אנחנו לא באים עכשיו לעשות את כל הדברים, אנחנו נהיה מאוחדים כל, אחרי כל ראש רשות, אנחנו נהיה דלת פתוחה לכל ראש רשות, מי שירצה אותנו, הוא ימצא אותנו לידו, איפה משרד שהוא צריך עזרה, אנחנו נלך איתו, זה התוכנית שלנו. למה לשים את זה על הכתפיים שלך, נפיס? אנחנו, תדע לך, אנחנו קבוצה, הקבוצה היא רוב חברי מרכז הליכוד, הקבוצה הזאת היא, אני תדע לך, אני באופן אישי עצמאי, אני לא עובד, אני מתייעץ עם החברים, יש לנו את הבית הליכוד הדרוזי, הבית הזה הוא הוקם לאחרי זלזול עמוק עמוק מטעם כל הגורמים שרצו שלא יהיה, ואחר כך זה הוקם, אני מתייעץ איתם, ואני אומר לך, אני כל דבר שאני עושה אותו, אני אומר לך, אני מתייעץ, ואני הולך לפי החלטת הרוב. עכשיו, לא יקימו לכם מקלות בגלגלים הרבה אנשים, או שזה לא קיים? מנסים לשים הרבה מקלות, אבל תדע לך, הכוח שלנו זה העמידה והאיחוד שלנו. עפיף, אנחנו רואים גם את חיר נבואני, הוא מנהל את מחלק אגף החינוך במועצת ג'וליס, וגם היה עוזר השרה של שרת החינוך, אם אני לא טועה, לימור לבנת בזמנו, וגם עכשיו דוחף אותך, עוזר לך, או שלא, חיר. אתה עוזר לו, לא עוזר לו? תראה, אני וחברי עפיף נמצאים בחברות די עמוקה ובקשר כמעט רציף יום-יום. אנחנו מתייעצים ואנחנו מנסים למצוא את הדרכים ואת הפתרונות איך לעזור לעדה הדרוזית גם ברמה ארצית וגם ברמה יישובית וגם ברמה של כל אחד ואחד מחברי התנועה. חיר, למה אתה חושב שעפיף יעשה את זה יותר טוב מאחר? תראה, עפיף נמצא היום בקונצנזו של כל הקבוצה. כל הקבוצה הסכימה שחברנו עפיף יוביל את הדבר הזה, את המהלך הזה. עפיף הוא מקובל. עפיף, הבית שלו פתוח לכל האנשים. אנחנו תמיד, הבית שלו זה אכסניה של כל החברים. הוא מזמין אותנו, מזמין הרבה שרים לכאן, הרבה חברי כנסת. ואנחנו רואים בו אדם שיש עליו קונצנזוס בכל החברה. חיר, בעצם אתה עשית מכתב, אתה ראית שכולם מתכנסים, ואתה באת ואמרת, אוקיי, עפיף יהיה הנציג שלכם, ובוא נבנה את בית הליכוד. מה זה בית הליכוד? תראה, בית הליכוד, תראה, המטרה של בית הליכוד הזה, שאנחנו כולנו נתכנס בו, אני חושב שזה דבר, זה תקדים, שעוד לא היה כמו, זה בית שיכול להוות חממה לכל בני העדה הדרוזית, ובמיוחד לחברי המרכז. היום אני, תראה, אני לא עשיתי מכתב, אני לא אוהב את המילה מכתב. מכתב זה בזמנו היה במרכז הליכוד. נכון שאנחנו אנשי הליכוד, אבל אתה אני... אתה היית מנחה. אני הנחיתי ואני עשיתי את זה יפה ואני... עשית את זה יפה למה?
את כל הנושא של הדיון, של הדבר הזה נעשה בצורה יפה ומכובדת, ועובדה שהיה קונצנזוס גם על הבחירה של חברי עפיף וגם על הקמת הבית, בית הליכוד הדרוזי. עכשיו, במה אתם מתקלים עכשיו אחרי שהבית הזה קם? וחמישה חבר'ה הנציגים שלכם בונים את התקנון ו... תראה, בכל ארגון, כל ארגון שאתה בא ומקים אותו, לפעמים זה קצת מרתיע אנשים מסוימים. אני לא רוצה לנקוט בשם של אף אחד. אני חושב בסופו של דבר, הקמת בית הליכוד הדרוזי תשרת את כל אנשי הליכוד. ועכשיו לא משנה מה הוא מי, זה בסך הכל בא לטובת העדה הדרוזית. העדה הדרוזית מגיע לה יותר, העדה הדרוזית, אנחנו גם כאנשי ליכוד, מגיע לנו שנשולב בכל התפקידים, בכל משרדי הממשלה, בכל זרועות השלטון. ואני מבטיח לך דבר אחד, אנחנו נלך בדרך, לא לעבוד על פי אינטרס של X ו-Y, אנחנו נלך לפי טובת הכלל ומה שקבע הכלל, וניתן גיבוי שהוא לא משתמע על שתי פנים לחברי וילדי עפיף, ואנחנו נעמוד מאחוריו. עכשיו, עפיף, מתי הבחירות מתקיימות למזכירות? עד 23 למאי ראש הממשלה צריך או להיכנס את הוועדה או להכריז על הבחירות. ככה קבע בית הדין. טוב, עכשיו יהיו כמה מתמודדים בטח מהעדה הדרוזית למשפצת הזאת של הדרוזים, וכולם יבואו לפקוד את הבית שלך, עפיף תעזור לנו, תעזור לנו גם לך וגם לחר, ויהיה מחלוקת, יהיה בלבול, לא? אני כל הזמן, מאז שנבחרתי חבר מרכז, הבית שלי בטוח ואני מדברים איתי ואני מנסה לעזור בכל מקום ואיפה שאני יכול. הבעיה לא לעזור על דברים קטנים. אנחנו רוצים לעשות מעשה, להביא רק לטובת העדה. דיבורים, אנחנו כבר 30 שנה שומעים דיבורים, זה עשה ככה, זה עשה, אנחנו הולכים, כל זה כבר מאחרנו, אנחנו הולכים לימים המעשים. אתה וחר, השאלה לשניכם, הייתם רוצים לראות נציג שלכם בכנסת, נציג דרוזי טוב ומשרת את האינטרס שלכם? יש לנו נציג בכנסת, הוא איתנו, אנחנו אומרים בכל רם, איוב הוא צריך להיות חלק בלתי נפרד מהבית הדרוזי, הוא היה בכנס, הוא תמך בנו, ואנחנו הולכים במהלך, כל אחד שבא איתנו למהלך הזה יבורך. מי שהולך נגדנו, יש לו את הבעיה. אנחנו, המסלול שאנחנו קבענו אותו, מה שטוב לעדה, טוב לנו. לא מה שטוב לנו, טוב לעדה. אנחנו הפוך היום, מה שטוב לנו, טוב, מה שטוב לעדה, טוב לנו. אחר, אתה רוצה לענות על זה? אני חושב שהוא עונה את זה בתור פוליטיקאי, לא בתור... לא, באמת, תראה, אנחנו, הבחירה הזאת של איוב היא בחירה טובה, ואנחנו אף פעם לא היה לנו... למרות שאיוב אומר שהיא לא נבחר מהדרוזים, והדרוזים לא בחרו אותו. תראה, אף פעם לא קראנו תיגר על מנהיגותו של איוב, איוב מוביל את התנועה בתוך התנועה. אתם תמשיכו לתמוך בו, אחר? אנחנו, עד לרגע הזה, אנחנו תומכים באיוב. ואנחנו נתמוך בו. זה על דעת כל החברים ה-85? עכשיו אני בנקודה הזאת מדבר בשם עצמי. לא, אבל אתה שייך לבית הליכוד ובית הדרוזי. שזה יגיע, זה יובא בפני כל החברים של בית העדה הדרוזית. נשב, נתדיין, נחליט ביחד, ותהיה הסכמה והחלטה של כולנו. החלטת הרוב תקבע. תחייב. מה זה תחייב? אם יגידו לך תבחר ב-X, אז אתם תלכו על זה? אם איוב לא סיבק את הסחורה ולא בא לבית הליכוד הדרוזי ולא אמר מה התוכניות שלו, מה הוא הולך לעשות, והחלטת הרוב קבעה שאיוב לא הסכים. לא הספיק לכם כל השנים האלה שלא קרה כלום בעדה הדרוזית? בליכוד בעצם? לא, לא, לא. אנחנו על זה דיברנו ואני אמרתי לך, למה אני עמדתי עצמי כמועמד ומה המטרות? מי שעכשיו הוא צריך, מי שצריך לעשות את החשבון נפש, הוא צריך לשבת בבית שלו, לחשוב מה התוכנית, מי יצג, מי הוא מייצג, ויבוא לנו לבית הליכוד הדרוזי. אחר, אתה חושב שאתם מהווים איום על מעמדו של איוב או של מישהו אחר בתנועה? תראה, אני רוצה לחשוב שאנחנו לא מאיימים על אף אחד. ושאף אחד לא יפחד מאיתנו, ואנחנו לא נגד איץ ולא נגד וואי. המטרה של בית הליכוד הדרוזי היא להביא פתרונות ליישובים הדרוזים, לצעירים הדרוזים, לחברי מרכז הדרוזים, לאנשים המקורבים לתנועה. אנחנו, זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים שכולם בתוך בית הליכוד הדרוזי ירגישו שהם שייכים למדינה הזאת, נותנים ובתמורה צריכים לקבל.
אנחנו לא נגד X ולא נגד Y, ואני הייתי מכאן פונה לכל החברים, לכל מי שיש לו איזשהו חשש מהקמת הדבר הזה, להסיר את כל דאגה מליבו. אנחנו נעבוד רק בהסכמה, נעבוד רק על פי רוב של דעת החברים, ואני מקווה בעזרת חברי עפיף שאנחנו נוביל את התנועה הזאת בבית הליכוד הדרוזי להישגים טובים ושכולם יהנו. אני מאוד מודה לכם. יש לי מה להוסיף. בבקשה. אני רוצה להגיד איזה מילה לכל חברי המרכז הליכוד. בואו כל אחד לשבת עם עצמו, להסתכל מה עשינו למען עצמנו, למען העדה, ואחר כך מה הוא יכל לעשות למען עצמו. אין אחד שיש לו את התשובה. למה? בגלל במשרד ראש הממשלה יושב לנו אחד דרוזי, ועשרה אנשים לא יושבים שם שהם מאחינו הנוצרים והמוסלמים, ואין לנו בעיה נגדם, אנחנו יש לנו בעיה נגד עצמנו. אנחנו רוצים רק לשרת את האינטרס העדתי. העדה זה צריך להיות מעל איוב, מעל עפיף, מעל כל בן אדם שחושב שהעסק שלו זה עסק פרטי. זה לא עסק פרטי לאף אחד, וזה דבר שהוא המטרה שלנו להחליף את הנוסחה הזאת. אין דבר כזה חבר כנסת זה או חבר כנסת אחר להגיד אני בזכות אקס הייתי בכנסת, הוא בא מהדרוזים. הדרוזים הם הבית החם לכולנו, ואנחנו צריכים רק לעבוד למענם. אני מדבר גם עם חר וגם עם עפיף, ואתם שני אנשים שהליכוד התרסק ל-11-12 מנדטים, נשארתם בליכוד ולא ערקתם לקדימה וכל מיני מפלגות. אני רוצה להודות לכם על השיחה הזאת, תודה. תהיה בריא.